ובכמה דף חובטת. אנחנו מתחילים עמוד הקודם, בנקודותיים לקראת סוף העמוד, רבי יהודה אומר במסקה ואין חייב. הגמרא הולכת על המשנה, שהמשנה אמרה כך, נשברה כדו ברשות הרבים, והוחלק אחד במים או שלקה בחרסית. חייב, רב מאיר מחייב. רבי יהודה אומר במתכוון חייב, בשינו מתכוון פטור. הוא מחלק במתכוון ללא מתכוון. שואלת הגמרא, איך ידו ממתכוון? אומר רבי במתכוון להורידה למטה מכתפו. ואז הוא נתקל, וזה נשבר לו. רבי יהודה סבר, אדם שנתקל הוא פושע. הוא צריך להתבונן ולשמור את עצמו היטב, לא להתקל. נתקל עם עצמו בקרקע, או בגלל שהוא הוריד את החבית, זה החליק לו. הוא פושע. ולכן הוא חייב על הנזקים שזה יעשה. אבל אם הוא לא התכוון, אלא זה היה איזושהי אונס גמור שהחבית נפלה, הוא פטור. אמר לו אביי, מכלל ומחייב רב מאיר, אפילו נפשרה. רב מאיר תנה כמה שמחייב ולא מחלק בין מתכוון ללא מתכוון, ומחמיר יותר. הוא מחייב אפילו אדם שפתאום החבית נפשרה לו מהידית ונפלה. נפשרה, רש"י אומר, נימוכה. אמר לו, אין, מחייב היה רב מאיר אפילו אוזנה בידו, אפילו שהוא מחזיק את אוזן הכלי ביד, והלחמה נפלה, שהוא אנוס. אז הוא שואל אותו, אביי, אמאי אנוסו, ואונס רחמונה פטרה. דכתיב אל הנערה, לא תעשה דבר. וכי תהי מהנמילה לעניין כתולה, אבל לעניין נזקין חייב? ואותניה, נשברה כדו ולא סילקו, נפל גמלו ולא העמידו. רב מאיר מחייב. הוא מחייב באיזה כאן? וחכמים פותרים. חכמים אומרים, תלוי. פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים, אז בעצם הם פותרים. ומודים חכמים לרב מאיר באבנוס הכינור, מסעו שניחן בראש גגו ונפלו ברוח מצויה, והזיקו שהוא חייב, כי כיוון שזה היה יכול ליפול ברוח מצויה, אז הוא עשה בור. ומודה רב מאיר לרבנן במעלה קנקנים על הגג המנת אל הגוון ונפלו ברוח שאינה מצויה והזיקו שהוא פטור. מה אתה רואה כאן? שבצד הקיצוני, אם הוא פושע, ודאי לכולם מחייב. אם הוא אנוס, ודאי לכולם פטור. אז כל המחלוקת זה איזשהו משהו באמצע. הנה רב מאיר מודה באונס. זאת אומרת שלמרות שאדם מועד לעולם, באונס גמור, הוא ודאי פטור. כך שואל אביי. אז אם כן, איך יכול להיות שרב מאיר במשנה שלנו מחייב? אז לא יכול להיות שכוונת רב יהודה שומע מתכוון או לא מתכוון, זה האם הוא נתקל והוא פושע שהוא אנוס. אז מה כן? אלא אמר אביי בתרתי פליגי. יש במשנה שתי מחלוקות בין רב מאיר לרבנן. פליגי בשעת נפילה, ופליגי לאחר נפילה. פליגי בשעת נפילה בנתקל פושע. האם אדם שנתקל ותוך כדי תקלה הוא נפל ועשה בור, מר סבר נתקל פושע הוא. כך סובר רב מאיר, ולכן רב מאיר מחייב. ומר סבר נתקל לאו פושע הוא. אז מה הכוונה מתכוון ואינו מתכוון? רבי יהודה אומר ככה, אם הוא התכוון להוריד והוא נתקל, אז הוא פטור. מתי? זאת אומרת ככה, רבי יהודה אומר, במסקב אין חיים, מתי במתכוון חייב שהוא התכוון לשבור את החבית, להשליך אותה? פושע גמור, אז הוא חייב על הנזקים. אבל אם הוא היה רק מתכוון להוריד, זאת אומרת, אין הוא מסכוון לשבר, להשלכה, זה נתקל, נתקל, אף פושע. רבי יהודה אומר פטור. זה מחלוקת אחת. הוא פליגי לאחר נפילה, בעוד נושא. במפקיר נזקיו. מר סבר מפקיר נזקיו חייב, ומר סבר פטור. שורש של הוויכוח הזה, מביא כאן רש"י, זה תלוי במחלוקת רבי שמואל ורבי עקיבא. האם כשהתורה חייבה אדם על חפירת בור, זה דווקא במקרה שהבור הפקר והוא חפר ברשות הפקר, או שהבור שלו
הוא הפקיר רשותו ולא הפקיר בורו. גם אז זה נחשב בו. רב מאיר אומר חייב. לאחר נפילה, אפילו שהוא הפקיר, הוא חייב, כיוון שהתורה חייבה בור, אפילו על בור שהוא לא ברשותו, בור ברשות סורבי. רבי יהודה סבר פטור, כי כיוון שזה בור, היינו חרסים שהוא הפקיר, אז הוא פטור על זה. זה לא בור, זה כמו בור ברשות סורבי. מה זה שייך למזכה ונמי? מזכה ונגמרה עוד מהתשאל. וממאי? מאיפה אני יודע, אומר הבעיה, שהם חולקים בשתי דברים. מדקטון אתרתה. הוחלק אחד במים או שלקה בחרסית. היינו אך, למה אתה נקופל? אלא להבוכי כאמר. הוחלק אחד מהמים בשעת נפילה. שזה נושא אם נתקל פושע או לא. או שלקה בחרסית לאחר נפילה. האם הוא צריך לפנות את זה או לא? ומדמת ניתין בתרתה. ברית אינם בתרתה. הברייתא שהבאנו כאן, גם כן הם חולקים משני נושאים, בשעת נפילה אם נתקל פושע או לא, ולאחר נפילה. מבארת הגמרא בשלי מקדו. משכחת לה או בשעת נפילה, שהוא נתקל אם הוא פושע או לא, או לאחר נפילה אם הוא היה צריך לפנות את זה או לא. אלא גמלו, בשלי מלאחר נפילה משכחת לה במפקיר נבלתו, האם הוא היה צריך לפנות אותה או לא. אלא בשעת נפילה איך היא משכחת לה? איפה יש פה נתקל בגמל? אומר הווחה כגון דעברה במאיה דרך שרעת דנהרי. הנהר התפשט והתרחב, זה נקרא שרוע, זה כמו שרוע או קלות, אדם שיש לו עבר אחד יותר ארוך, והוא העביר שם את הגמל, שאם הוא לא היה מעביר את הגמל בתוך המים הוא לא היה נתקל. אז אומרת אמרה איך אדם אידי כדרכי אחרינה, מה הוא לוקח אותו דרך המים? הוא פושע, הוא יכול ליפול, זה אף אחד לא יגיד שהוא אנוס. וידלי כדרכי אחרינה, אנוס הוא, איך הוא יעבור? אלא משכחת לדעת קיל, הוא הבן אדם עצמו הלך לפני הגמל והוא נתקל, והתקילה בי גמלה, והגמל נתקל בו מאחריו ונפל גם כן. אז לפי המנד אמר נתקל פושע, אז הוא אחראי גם כן בנפילת הגמל. אבל אם נתקל לב פושע, אז הוא לא פושע בנפילת הגמל. שואת הגמרא מפקיר נזחקיו, מה היא מתכוון איקה? מה שייך לומר מתכוון? אומר רב יוסף במתכוון לזכות בחרסיה. וכן אמר רב אשי במתכוון לזכות בחרסיה. אומר רב יהודה ככה, במתכוון, אם הוא מתכוון לזכות בחרסים, היינו לא להפקיר אותם, אז הוא חייב על הבור שלו. אבל אם הוא לא מתכוון, אלא הוא מפקיר את הקד שנשבר, הוא לא חייב בנזקים, כי מפקיר בוי רוי פתור. עד כאן היה הסבר של הבעיה. רבי אלעזר אמר בשעת נפילה מחלוקת, אבל לאחר נפילה מהי? דברי הכל פטור? מה מתכוון רב לוזר לומר? שלאחר נפילה לכולנו פטור והוא יקר רב מרדה מחייב. אז מה תגיד? שלאחר נפילה דברי הכל חייב? גם לא יכול להיות, והוא יקר רבונון דפטרה. מפורש ראינו ויכוח בין רבונון לרב מר בברייתא לאחר נפילה. אלא לא הבנת את רב לוזר. שרב לוזר בא ואמר בשעת נפילה מחלוקת, אלא מהי בשעת נפילה? אף בשעת נפילה. אדם שמתחיל לקרוא את הברייתא, מה אומר? נשברה כדו ולא סילקה, נפל גמלו ולא העמידה. אז משמע שהברייתא עוסקת רק לאחר נפילה. בא רב לוזר ואומר לך, לא, אף בשעת נפילה מחלוקת. וכל משמע לון כדי הבעיה שבתר תפליגה. ורב יוחנן אמר לאחר נפילה מחלוקת. אז עוד פעם הגמרא מדייקת, אבל בשעת נפילה מהי? דברי הכל פטור. ועומד לקרוא, מה רבי יוחנן לקמות? על משנה לאלן, רבי יוחנן בא ומעמיד אותה ואומר, לא תימא מתנית רב מאיר דאמר נתקל פושע. אז מפורש התורה שהוא לומד מכלל דרב מאיר מחייב על נתקל. אז ודאי שהוא לא התכוון לומר שדברי הכל פטור בשעת נפילה. אלא מהי? אולי נגיד דברי הכל בשעת נפילה חייב? גם לא יכול להיות, מאותו מימרה, מדקרו, מה רבי יוחנן לקמו? לא תממתית רב מאיר ידע מה נתקל פושע. מפורש יוצא שרבי יוחנן אומר, מכלל דרבנן, דפטרי רבנן. אז ודאי גם רבי יוחנן מסכים שיש מחלוקת אם נתקל פושע או לא. אז מה אומר רבי יוחנן? לאחר נפילה מחלוקת. אלא, הקמה שמלן, דמפקיר נזקיו דאוכה, הוא דפטרי רבנן. דאנוסו, אבל מפקיר נזקיו דאלמה מחייבה. רבי יוחנן בא לומר חידוש אחר. אפילו רבונו כאן שפותרים לאחר הנפילה,
תדע לך דווקא כאן מחלוקת, כיוון שכאן זאת הייתה נפילת אונס. לכן הם אומרים, מפקיר לזכר לאחר נפילת אונס פטור. אבל אם אדם יפקיר נזקיו באלמה, יזרוק נזקים לרחוב ויפקיר אותם, אין מחלוקת. גם רבנן, גם רב יהודה שפוטר, יודו שהוא חייב, יודו לרב מאיר. זה החידוש של רבי יוחנן. איתמה, מפקיר נזקיו, רב יוחנן ורב לוזו. אחד אמר חייב, ואחד אמר פטור. מברר את הגמרא, לאימא מאן דה מחייב סובר כרב מאיר ומאן דה פטר כרב אונו? אומרת אמרה לו, אליבא דה רב מאיר כולן מלא פיגי שבוודאי רב מאיר מחייב מפקיר נזקה, בור ברשו סורבים זה גם בור הפקר, כי פליגי אליבא דה רב אונו מאן דה פטר כרב אונו, רב אונו הרי פוטרי מפקיר נזקה, ומאן דמחייב אמר לך ענו דאמרי אפילו לרבונו. עד כאן לא קופת רבונו למפקיר נזקיו דאוכם שום דאנוסו. אבל מפקיר נזקיו דאלמה, שהוא שם תקלה ברשות הרבים ואחר כך מפקיר, מחייב. מי המחייב ומי הפותר? עכשיו הגמרא מתחילה לברר. היא לא מביאה הראיה ממה שאמרנו להלאה. כי קודם כל רוצים להוכיח בצורה ברורה מה רבי יוחנן ורב לוזו סוברים. ועל סמך זה הגמרא להיל אמרה מה שאמרה. מנסה הגמרא ניסיון ראשון. תסתיים דרב לוזור ודאומר חייב. היינו לרבונו, מפקיר נזקיו, אחרי שהוא הניח אותם בשוט הרבים, גם חייב. למה? דאומר רב לוזור משום רבי שמואל, שני דברים אינן ברשותו של אדם, והסענה כתוב כאילו הם ברשותו, ואילו הם בור ברשותו רבים. זה אחד, אתה רואה שבור ברשות סורבים, היינו בור שלא ברשותו, שהוא לא שלו, לפי רב לוזור חייב. אם זה נפל בו, הנה זה משהו אחד, אבל אם זה לא נפל בו, אז חייב. וחמץ משש שעות ולמעלה, למרות שזה אוסור בנוי, אז לכו רבי, מה אתה אומר שזה שלי? למה אני חייב על בעל ירוע ובעל מוצא? התורה העמידה את זה ברשותו. תסתיים, אז לכאורה הוכחנו שרב לוזור סובר חייב. אומרת הגמרא, אומר רבי יוחנן נוחי ואומר רב לוזור יפחה. אומרת, אני אראה לך שרב לוזור אומר, בור שהוא ברשות סורבים פטור. בור לא שלו פטור, דתנן. ההופך את הגלל ברשות הרבים. אדם הלך ראה איזה גלל ברשות הרבים, הפך אותו. והוא זק בעין אחר, חייב בנזקו. זה שהפך חייב בנזק. ואומר רב לוזור לא שענו אלו שנתכוון לזכות בהם, אבל לא נתכוון לזכות בהם פטור, על מה מפקיר נזקיו פטור, למרות שהוא שם את הגלל פה, כיוון שהוא לא רצה לזכות רב לוזור סבור שפטור. אומר עבד ברבה שחזירה למקומה, אז מה? כאילו לא לקח את זה, זה לא נזקיו, זה נזק של האדם הראשון ששם פה את הגלל, לא בגלל מפקיר נזוקו. אמר אבינה, משל דרבה דברה ולמה הדבר דומה? למוצא בור מגולה וכיסאו, וחזר וגילאו. אמר לו מזוט רבי דרב מורי לרבינה מדמי, לא, זה לא דומה. הטעם לא הסתלק לו מעשה ראשון. אם שמעון מוצא בור חפור ומכסה אותו והוציא את המכסה, אתה לא יכול לחייב את שמעון. שמעון לא סילק את הבור של ראובן, הבור עדיין בור של ראובן, ראובן עדיין חייב. אבל האחה הסתלק לו מעשה ראשון, ברגע שהאדם הזה הרים את הגלל, כבר אין כאן בור של ראובן. כשהוא מחזיר אותו הוא עושה בור חדש, הלודמיה אלא למוצא בור מגולה ותממה. שמעון רואה בור, מילא אותו באפר, ואחר כך חזר וחפרה. שם ודאי ראובן פטור. דהסתלקו לו מעשה ראשון וקיימה לו ברשותו של החופר החדש. אז מה עוזר? החזירו למקוימו. סוף סוף הוא עושה בור חדש. אלא אמר אבשי כשהפכה לי פחות משלושה. מדובר שהוא הפך את הגלל ולא הגביע את זה שלושת תפוחים, אז הוא לא זכה בזה אף פעם וכאילו לא הרים את זה בכלל. לכן הוא פטור. מה הדוחק הזה? ומה הידוך כדרה בלוזו להוק מכגון שהפכה לפחות מגימל ובמקרה טעמה דחי נתכוון לזכות בה.
לכן הוא זכה בזה וחייב בנזק. אין מתכוון לזכות בה? לא, כיוון שאחרת הוא כאילו לא הרים את זה בכלל וזה לא בור שלו. בשביל מה? אם הוא סובר בור לא שלו חייב, אז לוק מלמעלה מגימל, ואף אגב הוא לא נזכוון לזכות בחייו. אמר רובה, הסיבה שרב לוזר דוחק, כי מתניתין קשה איתה, הייתה לו קשה המשנה. מה הרי הפך את הגלל, לתנגביע, אלא שמע מן הכל הפך למטה משלושה. אז בינתיים סיכמנו שרב לוזר סובר, בור ברשו סורבים, חייב. אז אם ככה, אם רב לוזר חלק על רבי יוחנן, ומי דה רב לוזר אמר חייב, רבי יוחנן הוא זה שאמר פטור. הוא סובר שבור ברשו סורבים פוטו. ולכן, אפילו אם זה נפל בפשיה, והבקיר את החרסים, פטור. ומי אומר רבי יוחנן, נוח אבות נען, המצניע, זה משנה בעמוד הבא, המצניע את הקוץ ואת הזכוכית, והגודר גדרו בקוצים. במקום לבנות גדר אבן, בנה גדר קוצים. וגדר שנפל לרשות הרבים והוזק בהן אחר, חייב בנזקו. ואמר רבי יוחנן, לא שענו, אלא במפריח. זה שבנה גדר מקוצים, הוא עשה שהקוצים נכנסים לתוך רשות הרבים. אבל במצמצם, פטור, אם הוא הכניס את הגדר פנימה, ואז הקוצים שבולטים מהגדר הם בתוך רשותו, הוא פטור. לכאורה, מה ההבדל? מצמצם הייתה מפטור לה משום דה ולבור ברשותו. רואים שרבי יוחנן סובר שכל הבור, כשהתורה חייבה, זה דווקא בור ברשות סורבים, לא בור ברשותו. על מכלל דחיוב ודבור ברשות הרבים הוא. על מה מפקיר נזקיו, שזה בור ברשות סורבים, בור לא שלו ברשות סורבים, חייב? אז איך אתה אומר שרבי יוחנן פותר? עונה גמרא, לא, אני אסביר לך אחרת. לעולם אם לך מפקיר נזקיו פטו, והבור שהתורה חייבה זה בור ברשות הוא מצמצם הייתה מפטו שום דעית מרה לו. אומר רב אחי ברי לרביקה, לפי שאין דרכן שמן אדם להתחכך בקטלים. אם הוא היה שם את הקוצי ברשות הרבי, חייב על זה. למה? לא בגלל בור. הממון שלו, יש פה ממון שלו קוצים שלו, גדר שלו קוצנית. מזיקה ברחוב. אבל אם הוא מכניס את זה ברשותו, למרות שהממון שלו מזיק, הבן אדם צריך להיות החי, לא להתחכך בכותל. זה משונה שבן אדם ניגש ומתחכך בכותל. אין דקה שבן אדם מתחכך בכתלים. אבל באמת מצד הלכו יסבור, בור שלו ברשות סורב, מי יהיה פה אותו? אומרת האמרה, מי אומר רבי יוחנן נוחי, ואומר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, ותנן החופר בור ברשות הרבים ונפל לתוכו חמור, שור חמור ומת חייו, רואים שבור ברשות סורב חייו. אלא לעולם רבי יוחנן אמר חייו, רבי יוחנן סובר שבור ברשות סורבים חייו, ואם אדם מפקיר נזקה ברשות סורבים שלא בנפילת אונס, ודאי חייו. ומדי רבי יוחנן אמר חייב, רב לוזר הוא זה שאמר פטור. וזה הסיבה שבגלל רב לוזר בא ואמר דווקא אם הוא לא התכוון לזכות בחייו, דווקא אם הוא מתכוון לזכות בחייו, אבל אם הוא הופך גלל ולא מתכוון לזכות בו, זה מפקיר נזקה ברשות סורבים, פטור. ואומר רב לוזר משום רבי ישמואל, שבור ברשות סורבים מהתורה עשתה אותו כאילו זה ברשותו, יוצא שעל בור ברשות סורבים חייב. לא קשיה, עוד ידי, עוד הרבי, זה ממרה של הרבי שלו רבי ישמואל, אבל הוא עצמו לא סובר ככה. עד כאן דף חופטס.